בעזרת השם ובישועתו, אחים ואחיות יקרים, יהודים יקרים, בנים של מקום, מניו של קודשא בריך הוא, מי שאמר והיה העולם, מי שגזר וקיים אומר, מי שנשבע בשמו הקדוש, אחים ואחיות, כבר אמרנו והתרנו לפני שנה וחצי ולפני שנתיים, העלינו בסרטונים ואמרנו בהודעות שאחרי הקורונה שיהיה פיסטוקים ופיצוחים לעומת מה שיהיה לאחר מכן, יהיה חידה גדול, ולאחר מכן הקדוש ברוך הוא מכונן עולמו מחדש. הגיע היום נקם להשם בגויים, יצא בפרץ ובמלחמה, וסכסכתי מצרים במצרים. אל תאמר מצרים במצרים, אלא סכסכתי מצרים במצרים. יהודים, אחים ואחיות יקרים, כל מי שיצר לעם ישראל מאז תחילת היווצרותו כעם ועד היום, יום נקמו להשם. הקדוש ברוך הוא מסכסך בין הגויים, והנה אנו רואים את המלחמה הגדולה שפרצה שם באירופה. בין מי פרצה המלחמה הגדולה? אם לא בין שני מדינות מעצמות. בואו נזכר, אחים ואחיות יקרים, מה עשו לנו האוקראינים בשואה הגדולה והקשה מכל שהייתה בעולם. 6 מיליון יהודים, 50 מיליון בני אדם שנרצחו ונטבחו על ידי הגרמנים, ימח שמם וזכרם, הנאצים הצוררים. והנה, יום נקמו להשם, האוקראינים מקבלים מכה אנושה. הקדוש ברוך הוא בא בחשבון עם כל מי שיצר לעמו הקדוש, עם סגולה. אבל זו רק התחלתה דגאולה. התחלתה של גילוי פניו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אנו נמצאים בשלב שבשבועיים שלושה הקרובים העולם מקבל סדר חדש מרצונו של הקדוש ברוך הוא. ואיתני הטבע יתחילו לדבר בצורה שלא ראינו מעולם. הרוגים, דם, מחלות, קושי, צרות, צרורות, על אומות העולם. אחים יקרים, פורים הקדוש, גבוה מגבוה, עתיד להביא איתו בשורות לעולם על שינוי בסדר העולמי. לא של ה-Unlimited, ולא של הבונים החופשיים, ולא של המטומטמים כאלו וכאלו, אלא סדר עולמי חדש מרצונו הקדוש והטהור של מי שאמר והיה העולם, של הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שנשאו מותניים, הרבו בחסד, אהבו את השם, אהבו איש את אחיו, חזקו ואמצו, השתדלו עוד בחסד. אחים יקרים, התגברו מאוד מאוד והתחזקו באמונה בהשם. עוד נאמר דברים בעוד שבועיים בעזרת השם. אבל יום גדול ונפלא הוא תענית אסתר השנה, שבו ניתן למחול ולכפר על חטאים, עוונות ופשעים שעשינו, שחטאנו, שעווינו ושפשענו. בראש השנה ועד היום, פורים תשפ"ב, יהיו שם בשורות טובות, ישועות ונחמות. הצורר אשר ביקש להרוג, להשמיד ולאבד כל היהודים, מבקש גם היום. תענית אסתר גדולה מאוד לכפר גם בתקופתנו, גם בתשפ"ב.
בעזרת השם, עוד נאמר דברים ונדבר מיד אחר הפורים. לקראת הפסח העצום של תשפ"ב. שאו ברכה מאת השם, חזקו ואמץ לבבכם, כל המאחלים לאדוני.